בתרגיל הזה אנחנו נשתמש באינטגרל למציאת פונקציה, למציאת הפונקציה הקדומה. בעזרת שטחים, בעזרת שטחים. להלן גרף הפונקציה fx, זה הגרף של fx. נתון ש-f טאג זה 6x בריבוע פלוס 3. השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה fx, על ידי הישר x שווה 3, והצירים זה 57. השטח הזה שווה 57, אז אני מבין שאם זה עם הצירים וזה, אז זה x שווה 3. מצא את הפונקציה fx. אוקיי, איך מוצאים פונקציה? עושים אינטגרל ל-f טאג. נכון? פונקציה זה... פונקציה זה הפונקציה הקדומה. זה הפונקציה שגזרו אותה וקיבלו את זה. אז fx עד שווה לאינטגרל של f טאג, של 6x בריבוע פלוס 3. dx. שימו לב, אני כרגע לא מתייחס לשטח. כדי למצוא פונקציה קדומה, אנחנו צריכים לעשות אינטגרל. אז fx שווה, בואו נעשה את האינטגרל 6x לחזקה מוסיפים 1 זה 3, חלקי 3, פלוס מה האינטגרל של מספר? זה כפול x. אבל הפעם זה חשוב, ועוד c. כאשר אנחנו עושים שטחים, ה-c חסר, הוא לא עוזר לנו. לא יקרה אם נשים אותו, ולא יקרה כלום אם לא נשים אותו. משום שאנחנו עושים הצבה ראשונה פחות הצבה שנייה, ואז ה-c וה-c מתכזז. פה, כאשר אנחנו מחפשים את הפונקציה, חייבים לכתוב עוד c. אנחנו אמורים לקבל איזשהו מידע ככה שיהיה לנו את הנקודה C. ברגע שיהיה לנו נקודה, סליחה, שיהיה לנו נקודה לפונקציה או איזה מידע לפונקציה, ואז נמצא את C. יכול להיות ש-C 0, יכול להיות זה 1, מינוס 1 או כל דבר אחר. זו הפונקציה, וכדי למצוא את הפונקציה אנחנו חייבים את C. בדרך כלל נותנים לנו נקודה שקיימת על הפונקציה. נותנים לנו את זה ברמז או בצורה מפורשת, ואז אנחנו מציבים. דוגמה, אם היו אומרים לי שהנקודה 2, 8, היא על הפונקציה, הייתי מציב במקום x2, במקום y8, ואז יש לי פונקציה משוואה רק עם c, ואז אני מוצא את c. אני לא ראיתי שנתנו פה, אבל מה נתנו לנו? אמרו לנו שהשטח הזה שווה 57. אז בואו נראה איך מחשבים שטח. עושים אינטגרל, גבול ימני זה 3, גבול שמאלי זה ציר y, זה 0. של פונקציה עליונה זה fx, הנה היא, רק בואו נצמצם אותה באמת, fx שווה, 6 חלקי 3 מצמצם זה 2x בשלישית, פלוס 3x פלוס c. אוקיי. צריך לעשות אינטגרל, אנחנו עכשיו עברנו לשטח של הפונקציה, 2x בשלישית פלוס 3x פלוס c, dx. אם נעשה את זה, נקבל את השטח שאמרו לנו שהוא 57. השלב הבא נעבור לסוגריים מרובעים. גבול ימני, גבול שמאלי. אולי נרשום את fx פה. fx זה 2x בשלישית פלוס 3x פלוס c. בואו נבצע את האינטגרל. זה 2x בחזקת 4 חלקי 4. ועוד 3x בריבוע חלקי 2. מה שיצא פה, נשים פה. ועוד אינטגרל של מספר, זה המספר כפול x. עוברים לסוגריים פחות סוגריים, מה שקוראים משקפיים. יש כאלה מורה שאני מכיר שהיא קוראת את זה משקפיים. ופשוט עושים את ההצבה. פעם 3 ופעם 0. בואו נראה, בואו נרשום קודם 2 כפול 3 בחזקת 4 חלקי 4 ועוד 3 כפול, אני מציב במקום x, 3 בריבוע חלקי 2 ועוד c כפול 3, 3c. מינוס, בואו נציב x שווה 0, פה זה יהיה 0, פה זה יהיה 0, פה זה יהיה 0. אז אין בחתם, אז נעביר את השווה לפה. שווה 57. שימו לב, יש לנו את ה-fx, המטרה זה למצוא את c. ניקח מחשבון, מי שרוצה שיעשה בלי, ונציב. 2 כפול 3 בחזקת 4 חלקי 4. זה יוצא 81 חלקי 2, ועוד 3 כפול 9 חלקי 2, ועוד 27 חלקי 2, ועוד 3C שווה 57. נעשה 57 פחות זה פחות זה,
57 מינוס 27 חלקי 2 מינוס 81 חלקי 2 יוצא 3. אז 3C שווה 3, C שווה 1, חלק 3, C שווה 1. אז הפונקציה שלנו זה 2X והשלישית פלוס 3X ופלוס 1, זה מה שמצאנו, זה C. בסדר? זהו. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אתן לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.